הייתי משחק בקאנטרי בשכונה שלי פעם בלא יודע מה שנה, ואז היה איזה יום שעליתי עם אבא שלי למגרש, עשינו נקודה ואמרנו מי שמפסיד את הנקודה הולך ללמוד לשחק טניס. אז אני הפסדתי את הנקודה, וזהו, משם הכל היסטוריה. בר בוצר, אתלט גדול, חזק, הוא גם בחור מאוד מאוד פיקח. ברגע שהוא הצליח לשלב גם את הראש וגם את הרגליים ביחד, זה רק עניין של זמן עד שהוא יפרוץ קדימה. בדייביס זה טירוף, זה מוצאים לך עוצמות אחרות ורמות אחרות של משחק, גם מנטלי, גם פיזי, ולשחק בנבחרת הגדולה הזאת זה ממש חלום שהתגשם.